ירושלים יוצאת לספרד למשחק הפתיחה של היולפ קאפ. הפועל ירושלים נגד ולנסיה, הערב ב9, ערוץ 10. חדשות 10, תמיד איתכם. להכין ארוחה זה להראות להם כמה את אוהבת אותם. זה לתת, לתת הכל. את החלבונים שהם צריכים, את הפח מות, ויטמינים A, B, C, ברזל. מי אמר אני ולא קיבל? עם הארוחות המוכנות של טבעול, את נותנת להם את כל אבות המזון בארוחה טעימה אחת. כי כשאת נותנת, את גם מקבלת. טבעול, לתת את הכל. ויטו פולקה! הצלחם. יש לך קשרים בחול. שרגה דונט הווה טיקט. הסיץ ושרגה. שמור עליהם. חדש, 014 פיקס. מהיום מפסיקים לספור את הדקות ומתחילים לדבר שעות על גבי שעות על גבי שעות לכל המדינות שבחבילה לתשלום חודשי קבוע. You should come, but I call you. You should come me more. 014, משתלם, החול משתלם. בר פמילי, בר המים הקטן, החכם והיחיד שיודע לפנק אתכם בכל טמפרטורה שתרצו. אקמולי. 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 נתוני IMS מאשרים. אקמולי של טבע. הנרשם ביותר על ידי רופאי הילדים. אנחנו רואים אותך. מקים חברה חדשה. הופך חלום למציאות. להצלחה. אנחנו רואים אותך, את הפוטנציאל שלך. זו ההשראה שלנו, לפתח כלים שיעזרו לך לממש אותו. לא מסוגלת להתאפק? אל תחכי לסרפונה. ארנה פריסל. המעם בחזרה בתלושים על כל קנייה מעל 300 שקלים בחנויות האופנה. מאות אלפי אנשים כבר גילו את הכוח. בואו גם אתם להרגיש את כוח המים של מרחצאות חמי יואב. כוכבית 3110. ועכשיו, מבצע באלדן. קונים רכב שבמבצע והמעם על חשבוננו. אלדן, נותנים את הנשמה. אתה חלק מהחיים של כולנו המון שנים. אבא, אל תהיה עצוב. אמא הביאה מרגרינה יותר בריאה. מרגרינה עץ הזית. מי היה מאמין? מרגרינה בריאה, ואתה מזין. עץ הזית. לכיוון או הפוסה, בעובדות שאת עושה. חדשות 10, תמיד איתכם. שישי באולפן המרכזי, בפעם הראשונה בטלוויזיה. בואו לפגוש את הלוחמות הקרביות הכי מורעלות של צה"ל. אנחנו העיניים של המדינה. התצפיתניות של עזה מדברות על הכל. אני רוצה לעמוד בהריגת מחבלים. שישי 7:58 באולפן המרכזי, ערוץ 10.